לספרי הקיצורים והליקוטים. קיצורים והליקוטים זה טוב אחרי שיודעים את המקום. אז אנחנו כבר למדנו בפעמים הקודמות על שהייה, התממה. עכשיו נלך לסימן שי"ח. זה לעצם דין מבשל בשבת. אני רק אקדים, כדי לא להיכנס למחלוקות, לקחת דבר המוסכם על הפוסקים, על רובם. הרי אם תשים לב, אתה לוקח תפוחי אדמה, נניח בשול תפוחי אדמה שעה, אני רק נותן דוגמה למאכל בן דוסרי, אתה שם אותם על האש ואז הם מתבשלים מעצמם במשך שעה. בעצם היה אפשר לשאול מה האיסור, השימה על האש או התוצאה שתפוחי אדמה מתבשלים? כמעט ויש הוכחות מהגמרא שהאיסור בנוי על שניהם. ניתן דוגמה. אם האיסור היה שימת תבשיל על האש, אז ברגע שהוא שם אותו הוא עבר על איסור בישול. נניח שעוד רגע הוא יוריד אותו, שיוריד אלף פעמים, הוא כבר עבר על איסור בישול. וזו גמרא מפורשת בברכות, מה אומרת את זה על אפייה? אנחנו נגיד את זה על בישול, זה אותו דבר. שאם הוא שם סיר והוריד אותו מהאש לפני שהוא יתבשל, הוא לא עבר על איסור שבת. אז אתה רואה שעל השימה על האש הוא לא חייב. אז אולי נחליט שהוא חייב על הבישול, על התוצאה. אז אני אשאל אתכם שאלה הגיונית, בלי הוכחות, אבל זה פשוט. בעצם זה גם משניות. הוא שם סיר ביום שישי, והסיר התבשל בשבת. עבר איסור? לא עבר איסור. מותר לשים בערב שבת כדי... מה שלמדנו שאסור זה גזירה, שמה יחטא בגחלים, אבל אולי הגזרות מותר. אז אתה רואה במפורש שגם הבישול כשלעצמו לא איסור, והשימה על האש היא גם לא איסור. עכשיו נוסיף עוד משהו, אולי תאמר שניהם, משהו מסברה שהמנחת חינוך אומר זה סברה פשוטה. אז אם הוא ישים סיר על האש בשבת אחרי הצהריים וזה יתבשל במוצאי שבת, יש לך את שניהם, יהיה חייב? מסתבר שלא יהיה חייב. אז בהכרח שפעולת הבישול כוללת בתוכה שני דברים, השימה על האש שתהיה בשבת והתוצאה שהבישול ייגמר בשבת. צירוף שני הדברים האלה הוא יוצר את חיוב מבשל. אם חסר אחד משני הדברים האלה, אז הוא לא עובר על איסור מבשל. עכשיו, המנחת חינוך אומר את זה, ומוסיף. מה שהוא מוסיף, זה הוכחה של הרשש להפך, אבל הוא מוסיף ומאוד צודק. הרשש רוצה להגיד, לא כמו שאמרתי, שהשימה על האש היא האיסור, אבל... זה מאוד מסובך. אבל ניקח את הראייה שלו, שנגע בה גם המנחת חינוך. הרי כמו שבבישול יש את המעשה והתוצאה, כשאתה זורע, כל עוד שהאדמה לא קרתה את הזרע, אז לכאורה לא זרעת, כמו שלא בישלת. הנחת זרע באדמה. הקליטה לוקחת מינימום 3 ימים. מינימום. אז מה? אז לפי זה תיאורטית אפשר להגיד שאם מישהו זרה 3 ימים לפני שבת, אז... אז יצא הפוך, אם הוא זרה 3 ימים לפני שבת, אז יהיה חייב בשבת, ואם הוא זרה בשבת, יהיה פטור. וזה הרי דבר שלא מסתבר.
אז אומר המנחת חינוך כך, הוא אומר את זה בסורה. זה ברור שזורע ברגע שהוא שם את הזרע, הוא עבר על איסור זורע. גם אם אחרי דקה הוא יוציא אותו מהאדמה, הוא עבר על איסור זורע. כי אם תאמר שאם הוא יוציא אותו מהאדמה, הוא לא עבר על איסור זורע, כי זה עוד לא נקלט, אז מתי הוא יעבור על איסור זורע? באמצע השבוע. אחרי, זה לא מסתבר. אז אם כן הוא שואל, מה נפקמינה בין מבשל לזורע? אז הוא אומר, לך אחר לשון בני אדם. כשאדם אומר מבשל, מה הוא מתכוון? מתכוון לתוצאה ששמו על האש ונהייתה תוצאה. אז ממילא זה נקרא מבשל על פי הלכה. כשאדם אומר זורע, הוא יודע מתי זה נקלט באדמה, הוא יודע רק כשהוא שם באדמה. אז זה ההבדל בין זורע למבשל. מבשל זה כשיש את המעשה עם התוצאה, וזורע, זורע זה רק עצם המעשה, אפילו שאין את התוצאה. עכשיו, רק צריך להוסיף, אנחנו ניכנס אחר כך להלכות בארוחה, בעריכות. אז יבוא מישהו ויטען לי ככה, וזה נכון, כל מבשל הוא גרמה. הרי כשהוא הניח על האש עוד לא קרה בישול, הוא גרם שעוד שעה יהיה בישול. ואנחנו יודעים להרבה דעות שגרמה על כל פנים פטור מהתורה, פטור מדאורייתא. כל הגרמה זה רק חיוב מדרבנן. הרי מי שיודע, גם נראה בהמשך, הרבה המצאות חשובות של מכון צומת בנויות על יסוד של גרמה. למשל האופניים החשמליות או האופנוע החשמלי. מה? לא שכחתי את השם הזה. קלקונוי. זה גם בנוי על יסוד של גרמה בשביל חולה. אז אתה רואה במבשל לא כך. אז צריך לומר במבשל, נראה את זה הלאה. מבשל הוא יוצא מן הכלל. גם אם הוא יבשל על ידי גרמה, יכול להיות שיהיה פטור מהתורה, אבל כשהוא שם על האש, זה יותר מגרמה. עכשיו, תשאל אותי מה זה מבשל על ידי גרמה? שוב, אני מביא דוגמה שאחר כך מעריך בה. תאר לעצמך שיש לו גז עם שעון שבת. בעשר השעון מתחיל לפעול. הגז נדלק. הוא ישים משהו בתשע וחצי. אז בעצם זה רק גרמה, הוא לא שם על האש, רק הוא גרם לתפשיט להתבשל. גרמה כזו יכול להיות שהיא לא בישול, אסור לעשות את זה, אבל היא לא בישול. אבל הגרמה הרגילה, שזו דרך הבישול, אני משתמש בביטוי של החזוניש, אז זה לא גרמה, זה חלק מהבישול. כמו מי שיודע, מה זה זורע? זורע ב-A, לא זורע. הוא מוציא את המוץ מהתבואה. איך הוא עושה? הוא פורס יד, והתבואה היא כבדה, המוץ הוא רך, והרוח מפזרת את המוץ. נו, אז גם הוא לא עשה לבד, הוא עשה ביחד עם הרוח. הוא רואה גרם, אבל זה דרך, היות והדרך היא ככה, אז לכן זה מותר. אבל פעולה אחרת, שוב אנחנו מרחיבים הכל בעזרת השם אם נזכה נראה הלאה, אומר המגן אברהם, אם הוא שם מלכודת, וברגע שהוא שם צד אריה, זה צידה, זה צייד, עבר על איסור תורה. אם לא היה אריה, אחרי שעתיים שלוש, בא אריה ונכנס למצודה, אז הוא עובר על איסור צידה. אז הוא לא עובר לאיסור צידה, כי אז הוא רק גרמה. זאת אומרת, לפי המגן אברהם הזה, אני רואה את זה הלאה. אם היום, כשלא דגים דג דג, אלא פורסים רשת, אם כשהוא פורס רשת, אין שום דג, ורק אחר כך באו הדגים, אז השאלה אם הוא עבר על צידה,
מהתורה, יכול להיות שלא. אבל על כל פנים, נחזור למבשל. מבשל, המעשה והתוצאה הם האיסור. עכשיו, אומר השולחן ערוך, המבשל בשבת. עכשיו, תשימו לב, אני מדלג לרגע, תכף נחזור, על התוספת של הרמה. במזיד אסור. אם הוא בישל במזיד, אז אסור. מה פירוש אסור? לא לעולם, למבשל עצמו אסור לעולם, ולאחרים מותר במוצאי שבת. עכשיו, במוצאי שבת מיד, מיד בצאת השבת, תכף נראה כל פרט ופרט. ובשוגג, אסור בו ביום גם לאחרים, ולערב מותר גם לא מיד. עכשיו, סיף בסוגריים, אם אמר לגוי לעשות מלאכה, עיין לאל, סימן שין יוד, סעיף יודלת. אז קודם נראה מה השולחן ערוך אמר, ומה הרמה הוסיף. השולחן ערוך אמר שהמבשל בשבת, בין בשוגג, בין במזיד, בשבת עצמה, זה אסור לכולם. מוצאי שבת, מותר לכולם, ולא צריך להמתין משך הזמן, משך הזמן שהיה לוקח לו במוצאי שבת לבשל. זאת אומרת, בוא נאמר כך, אם הבישול הזה לוקח בשר שעה וחצי, כשאתה מתיר לו במוצאי שבת מיד, אז הוא גם הרוויח משהו, כי הוא הרוויח שהוא לא צריך את השעה וחצי. אומר השולחן ערוך, לא אכפת לי, במוצאי שבת מותר. ועל זה הוסיף הרמה, ועיין לאל, ששם מדובר, אני אסביר, אם הוא אמר לנוכרי לעשות לו מלאכה בשבת, זה אסור מדרבנן, אז גם אסור לו ליהנות מהמלאכה בשבת. אבל במוצאי שבת, גם אסור לו ליהנות מהמלאכה עד בכדי שיעשה, עד שיעבור משך זמן כזה שהוא יכל לעשות. אז למה רק באמירה לנוכרי? אז תכף נראה, הם מסבירים כך. אמירה לנוכרים, היות וזה איסור קל אצל בני אדם, הוא לא עשה כלום, הוא אמר לגוי. אם תתיר לו את הרווח הכי קטן, השבת הבא הוא עוד פעם יגיד לגוי. אבל ישראל שמבשל, זה איסור חמור, אז גם אם תתיר לו מיד, לא יקרה כאן שום דבר. אז עכשיו תשימו לב. זה הכל מחלוקות ראשונים, זו הכרעה של השולחן ערוך. עוד פעם, הולך השולחן ערוך, המבשל בשבת, בשוגג, אסור לכל העולם עד מוצאי שבת. מוצאי שבת מותר גם לו, גם לאחרים. אם הוא עשה במזיד, גם כן, אסור עד מוצאי שבת, אבל למי? לאחרים. אבל לא עצמו, זה אסור לעולם ועד. הוסיף הרמה, ותדע לך שבאיסור אמירה לנוכרי זה קצת אחרת. לא מתירים במוצאי שבת מיד, אלא מתירים במוצאי שבת רק כאשר עבר הזמן אשר הוא יכול לעשות. טוב, עד כאן הדין, תכף נראה את מה שחסרנו. רק רוצה לומר, תכף נראה רש"י סותר את עצמו בשני מקומות. השאלה היא כך, אם המבשל בשבת אמרו שבשבת לא יהנה מעבירה שנעשית באיסור היום, אז בשבת לא, אבל מוצאי שבת מותר מיד. אבל אם ההגדרה הייתה קצת משתנית, שהמבשל בשבת אסור כדי שלא ייהנה ממעשה שבת, אז הכל היה אחרת, אז גם במוצאי שבת היה אסור
עד כדי שיעשה. כי אם אתה מתיר לו מיד, אז הוא נהנה ממלאכת שבת. אז השולחן ערוך, בניגוד לרשי, רשי סותר את עצמו, תכף נראה, רשי למד בחולין שהאיסור של המבשל בשבת נובע מזה שלא ייהנה מהעבירה. אז לומד רשי, לא ייהנה מהעבירה. אם תתיר לו במוצאי שבת מיד, אז סוף כל סוף הוא נהנה מהעבירה, שהוא לא צריך להמתין. לכן רשי בחולין, בניגוד לדעתו בבבא קמא, פסק שכל מבשל בשבת שאמרנו שמותר, מותר אחרי שעבר הזמן בכדי שיעשה. לעומת זאת, רשי בבבא קמא, והוא הדין השולחן ערוך, הם לא למדו כך. זה לא שלא ייהנה ממעשה שבת, אלא בשבת אסור ליהנות מעבירה. בשבת. אז מילא הגיע מוצאי שבת, מותר. עד כאן הדין. לפני שנראה את הנושא כלים, הדין מובן? מובן. עכשיו תראו דבר. עכשיו אני חוזר על מה שהשמטתי. אנחנו נראה, בעזרת השם, את המגן אברהם, וקצת מלמעלה את הפרי מגדים. את כל הפרי מגדים זה קשה. אומר השולחן ערוך, המבשל בשבת, או שעשה אחת משאר המלאכות. הוא הוסיף, או שעשה אחת משאר המלאכות. התוספת הזו של הרמה היא כתובה בבית יוסף. אבל התוספת הזו היא פלאית. מה היה עולה על דעתי לומר שהדין הזה נוהג רק במבשל בשבת, אבל בבונה בית בשבת זה לא כך? מה פתאום? הרי, אם אתה אומר שאסור ליהנות בשבת ממעשה שנעשה בשבת, אז הוא הדין המבשל והוא הדין כולם. אז מה רצה הרמה שהוסיף או שעשה אחת משאר המלאכות? את ההערה הזו העיר הפרי מגדים. אבל הוא העיר אותה הרבה יותר יפה. הוא העיר אותה כך. מאיפה זה לקוח? לקוח מבית יוסף. אבל איך זה לקוח מבית יוסף? עכשיו, לפני שנראה איך זה לקוח, אפשר לבקש חולין בבבא קמא. נראה את הגמרא ואז נראה שזה לא שייך. כתוב, אני רק מביא את המשנה כדי שממנו נשאב אחר כך את מקור ההלכה. השוחט בשבת וביום הכיפורים, לכאורה אין חילוק בין מזיד לשוגג, אף על פי שמתחייב בנפשו, זו עבירה שיש עליה חיוב מיתה, אסור לשחוט בשבת. שחיטתו כשרה, אתה יכול מהשחיטה הזו ולומר שהיא מעט. אז ישאל אותי מישהו, חלל שבת ששוחט מותר לאכול משחיטתו? דין בשולחן ערוך. וחלל שבת ששוחט אסור לאכול משחיטתו. הוא הרי כמומר לכל התורה, והמשנה הרי לא חילקה בין שוגג, בין מזיד. נאמרו הרבה תירוצים. אבל התירוץ הכי פשוט, נקדים לכם מעשה. סתם זה כדאי להרחיב את העניין. אם הרבנים החרימו פעולה מסוימת, ומישהו עשה את הפעולה הזו, אז הוא עבר על החרם, וברגע שהוא עובר על החרם, לא ניכנס למה, הוא פסול לעדות. אם יבוא אלינו היום
אשכנזים על כל פנים, להעיד עדות בבית דין, אדם שנשוי שתי נשים, אז לא יקבלו אותו לעת, כי יש חרם דרבינו גרשום, והוא עבר על אחרת. מעשה היה בזמן המעריץ, ראיתו בזמנו של בית יוסף, שהרבנים אז, קצת דומה לחוק היום, הטילו חרם לא להיות עדים ולא לסדר קידושין בלי נוכחות הרב. הרב מרד יעתו. זוג אחד התחתן בלי נוכחות הרב. אז היו שטענו, הקידושין לא תפסיק. למה? כי העדים עברו על החרם. ועדים שעוברים על החרם הם פסולי עדות. המקדש בפסולי עדות, עדותו לא קשרה. אומר המערית, אז למה השוחט בשבת וביום הכיפורים שחיטתו קשרה? לא מאוד יפה. היהודי הזה, מדובר על הפעם הראשונה, לפני שהוא שחט בשבת, הוא היה כשר. מה הפך אותו לפסול? השחיטה בשבת. אז מתי הוא נהיה פסול? אחרי השחיטה. אבל לפני השחיטה הוא לא היה פסול. אז עם אלה שחיטתו קשרה. העדים האלה היו קשרים. מתי הם נהיו פסולים? אחרי שהם עברו על החרם. בסדר, אז מכאן ולאבא, אל תצרף אותם. אבל אחר כך, תצרף אותם. עכשיו, מה שקשה לגמרא, מה פירוש שחיטתו כשרה? לכאורה אפילו היום מותר לאכול. אז מה זה אחרת מהמבשל בשבת? לכל הפחות, בו ביום תאסור. אז אומרת הגמרא כך. המבשל בשבת בשוגג יאכל. עכשיו אז תגיד במשנה שיאכל בו ביום ומדובר בשוגג, לא יכול להיות. המשנה נקטה שבת ויום הכיפורים ביחד, אז כמו שהשוחט ביום הכיפורים בו ביום ודאי אסור לו לאכול, אז גם השוחט בשבת מדובר שבו ביום אסור לו לאכול. אז זה לא יכול להיות שזה הולך כמו הטענה הזה. בשוגג יאכל. במזיד לא יאכל בשבת, אבל יאכל במוצאי שבת. עכשיו, דברי רבי מאיר. עוד פעם. את המשנה שלנו אתה לא יכול להעמיד כרב מאיר. אני אומר לכם מה שהגמרא אומרת. מסיבה אחת פשוטה. אם המשנה הולכת כמו רב מאיר, והמשנה הרי לא חלקה בין שוגג ובין מזיד, אז בשוגג יאכל בשבת. והרי כתוב השוחט בשבת ויום הכיפורים. משמע שדין אחד לשניהם. אז כמו שביום הכיפורים אסור, כך גם בשבת אסור. אז איך זה הולך? אלא מה, תגיד שזה הולך על מזיד, תכף נראה. זה הולך על מזיד, ובמזיד לא יאכל דברי רבי מאיר. אז זה טוב מאוד. רב מאיר אומר שבמזיד לא יאכל בשבת, אבל במוצאי שבת מותר. אז גם השוחט בשבת וגם השוחט ביום הכיפורים, במוצאי שבת מותר. אז כמו מי המשנה? רבי מאיר. בוא נלך הלאה. רב יהודה אומר, בשוגג יאכל במוצאי שבת. רב יהודה אומר, בשוגג יאכל במוצאי שבת. בימי זיד לא יאכל עולמית. אז כשרב יהודה אומר, לא יאכל עולמית, אז המשנה שלנו לא יכולה להיות כמו רב יהודה. הרי המשנה אמרה, השוחט בשבת יאכל, ודיברה גם על השוחט. ואם זה היה מזיד, לפי רב יהודה לא יאכל עולמית. רב יוחנן הסנדלר אומר, שוגג לא יאכל למוצאי שבת, לאחרים. עכשיו שואל את הגמר. ונוקמה במזיד ורב מאיר, למה אתה מעמיד את המשנה כמו רב יהודה?
ואתה אומר שהמשנה הולכת על השוחט בשוגג, שבשבת אסור לו לאכול, ובמוצאי שבת מותר לכולם. תעמיד את המשנה במזין, ורב מאיר, שלא עצמו זה אסור לעולם, ולאחרים מותר במוצאי שבת. לא סלקא דאיתא, דקטן דומא דיום הכיפורים. מה יום הכיפורים לא שנה בשוגג ולא שנה במזין? הפך הנה מלא שנה בשוגג ולא שנה במזין. היות והמשנה כתבה שוחט בשבת, או ביום הכיפורים, ואתה לא יודע אם המשנה דיברה שוגג ומזין, אבל אתה יודע ששבת ויום הכיפורים הם שווים. אם תעמיד את המשנה כמו רבי יהודה, אז יוצא ככה. אם זה היה במזיד, אם זה היה במזיד, אז היה הדין צריך להיות שאסור לו לעולם. והרי אנחנו יודעים שהמשנה התירה, היא אמרה שמותר, יחד. אז לכן זה יכול ללכת רק כרב מאיר, ורב מאיר מדובר בשוחט במזיד, שבשבת זה אסור, ובמוצאי שבת, יחד. טוב, עכשיו תזכרו דבר אחד. אני התעלמתי מרבי יוחנן סנדלר. יש לנו בגמרא שתי שיטות. רב מאיר אומר, המבשל בשבת בשוגג יאכל, אפילו בו ביום. השוחט בשבת במזיד, אז גם אחרים יכולים לאכול במוצאי שבת. כן? זו הדעה המקילה. רב מאיר אומר, רב יהודה אומר לו, בשוגג אסור לכולם בשבת. בשוגג אסור לכולם בשבת. במזיד, במוצאי שבת לכולם מותר, רק לא אסור לעולם. רב יהודה מחמיר. עכשיו, הדין הזה של השולחן ערוך, השוחט בשבת. אם הייתי פוסק כמו רב מאיר, אז איך אומר השולחן ערוך? בשוגג לא יאכל עד מוצאי שבת, ובמזיד לא יאכל לעולמית. לפי רב מאיר זה לא כך. לפי רב מאיר, השוחט בשבת, בשוגג יאכל מיד, ובמזיד יאכל במוצאי שבת. אז בהכרח המשנה שלנו, השולחן ערוך, פסק כמו רב מאיר. לא כמו, כמו רב יהודה ולא כמו רב מאיר. למה אני מזכיר את זה? כי תכף נראה ביור הגרא ארוך שחולק על כל הדין הזה. הוא אומר שהלכה לא כמו רב יהודה, הלכה כמו רב מאיר. אז לפי ביור הגרא כל ההלכה הזו משתנה. השוחט בשבת בשוגג יאכל אפילו בשבת, ובמזיד יאכל במוצאי שבת לכולם. אז לכן, כך גם אומר המשנה ברורה, כל פעם שיהיה לנו ספק במעשי שבת, תמיד ניתן לצרף את דעת הגאון. אנחנו תכף נראה בפנים שחולק על כל השולחן ערוך בזה, חולק עוד יותר. עכשיו, בואו נלך הלאה. לדעת רב מאיר. רב מאיר התיר. אז אמר רב מאיר, השוחט בשבת מותר. על זה אומר הבית יוסף למי שפוסק כרב מאיר, והוא הדין לכל שאר מלאכות. שם יש חידוש עצום, אומר הבית יוסף. למה? תסביר יפה. המבשל בשבת, הוא גרם לי הנאה בשבת, לאכול את הבשר. אבל רואים מה הגמרא? בשר יכול לאכל חי גם, בזמנם אכלו בשר חי, שטפו את הדם ואכלו. אז הוא גרם הנאה, אבל לא הנאה שמי יודע מה. אז היה מקום לומר, מתי התיר רב מאיר, גם בו ביום, רק במבשל, שזה הנאה מועטת. אבל עשה אחת משאר המלאכות, שזה הנאה גמורה, אולי גם לרב מאיר עשו. אז לכן בא הבית יוסף ואומר, בוא הדין שאר המלאכות מותר. אבל שואל הפרמגדים, אנחנו שפוסקים כמו רב יהודה, שבין כה וכה זה אסור בשבת, אז מה ההבדל בין מבשל לבין שאר המלאכות? זו השאלה של הפרי מגדים. ודאי שמבשל ושאר המלאכות
זה אותו דבר. טוב, אז עכשיו ראינו את הסוגיה, ובעצם זה תלוי במחלוקת של רב מאיר ורב יהודה, ופסק השולחן ערוך כרב יהודה. עכשיו, בואו נקדים, אחר כך נראה. ניקח הלכה ביורה דעה, ותכף נמחיש אותה פה. התורה אמרה, נדבר על יבש ביבש, לא על בישולים. חד בתרי בתים, חתיכת בשר טרף בשתי חתיכות כשרות, אז חד בתרי בתים. אחרי רבים להטות, זה בטל ברוב. אם זה בבישול, בטל בשישול. עכשיו, אמרה המשנה ידועה בביצה, כולם יודעים אותה, ביצה שנולדה ביום טוב אסורה. הביצה שנולדה ביום טוב, אסור לאכול אותה ביום טוב. מוצאי יום טוב, מותר לאכול אותה. ואם נתערבה באלף, ואם נתערבה באלף, אותה ביצה נתערבה באלף ביצים, היא לא מתבטלת. למה היא לא מתבטלת? מה זה אחרת מכל איסור שמתבטל? אז זה נקרא בהלכה דבר שיש לו מתיר. פירוש הוא כך. כשיש לך איסור, אם תאסור, הוא אסור לעולם. אם תתיר, הוא מותר לעולם. והוא נתערב. אז אם תגיד שהוא לא מתבטל, זה יהיה אסור לעולם. אמרה התורה, סמוך על הרוב. ביצה שנולדה ביום טוב. אם אני אניח שהיא לא מתבטלת, אז כמה זמן היא אסורה? רק בשבת, ביצה שנולדה בשבת. במוצאי שבת, היא מותרת. אז היות וזה דבר שיש לו מתירים, לא סומכים על הרוב. תור הלכה. לא סומכים על הרוב, והולכים אחרי דבר שיש לו מתירים. עכשיו תשאל השאלה. היא יכולה לשאל בהמון צורות. אני אזכיר שתי צורות. נניח כתף תפוח, לא בשל תפוח. כתף תפוח בשבת, והתערב באלף. במזיד הוא כתב. מתבטל או לא? מה תגיד לי? דבר שיש לו מתירים? אז למוצאי שבת יש לו מתירים? אז אני אגיד לך, זה נכון לגבי כל העולם, אבל לגבי זה שכתב, בן כה יצטרך להגיע לביטול. אז היות ובן כה יצטרך להגיע לביטול, אז אולי זה לא נקרא דבר שיש לו מתירים. כן. עכשיו גם להפך, התערב התפוח במוצאי שבת. אז זה שכתב במזיד רוצה לאכול אותו. אז אני אומר לו, רגע, רגע, אתה רוצה לאכול אותו אסמר ביטול ברוב, אבל לאחרים זה מותר בלי ביטול ברוב, תן אותו לאחרים. אז השאלה, אם זה שלאחרים זה לא דבר שיש לו מתירים, הופך גם אצלו שלא יהיה דבר שיש לו מתירים. אז אלה הדברים שנראה אותם במגן אברהם, דברים קטנים. רק נראה איך מוצאים הלכות. אז אנחנו במגן אברהם, שין י"ח, אות א', זאת אומרת, המגן אברהם הראשון. אבל אתם יודעים מה, אם כבר לקחנו פה את המגן אברהם, בדרך כלל נראה את המגן אברהם, אבל שני מפרשים יש על השולחן ערוך. תז ומגן אברהם. היותר למעשה זה מגן אברהם. אבל גם התז חשוב. בואו נראה פה על ההלכה הזו את התז. אומר התז, מותר למוצאי שבת מיד. אז אמרנו, המבשל בשבת, לדעת רבי יהודה,
בין במזד בין בשוגג, מותר במוצאי שבת מיד. היה קשה לתארס, הרי לפעמים אומרת הגמרא שמותר למוצאי שבת רק אחרי עבור הזמן שהוא יכול לעשות את זה במוצאי שבת, כדי שלא יהנה ממלכת שבת. אז אומרת אז, דלא באינן בכדי שיעשו, זאת אומרת להמתין בכדי שיעשו, אלא במלאכה הנעשית על ידי יקום. אם המלאכה הזו נעשית על ידי גוי, אז היות וזה קל בעיני אנשים, משום דקל בעיניו, ויבוא לעשות כן פעם אחרת. אז אמרו כדי שיעשה. אבל דבר שעושה ישראל בידיים, ודאי לקה למחש, דאי תלבישו לבדיה. אבל בישראל אתה לא חושש שהוא יבוא לעשות, לכן לא צריך בכדי שיעשה. עכשיו, אני אראה לכם, זה נגיד בעל פה, פרי מגדים, שהוא מדייק מכאן, לא כולם הסכימו לו, אבל מה הדין אם אדם עשה איסור בישול דרבנן בשבת? למשל, ניקח דוגמה, תולדות האש זה איסור תורה, אבל המבשל בחמי טבריה, תולדות חמה, הוא בישל בתולדות חמה. זה ברור שאין הבדל בין דאורייתא לדרבנן, מפני שגם איסור דרבנן, גם כן, רואים מהגמרות, אסור בו ביום, עד מוצאי שבת. היו כאלה שרצו להגיד, אם זה איסור דרבנן, אז גם תופס את הסברה שזה קל בעיני אנשים. אז היות שזה קל בעיני אנשים, אז גם באיסור דרבנן תצטרך בכדי שיעשו. בא פרי מגדים, בדרך כלל מהמחמירים, חולק על זה מכל וכל. אמירה לנוכרי, איזה איסור זה? איסור דרבנן. אז אם בכל איסור דרבנן צריך בכדי שיעשה, אז למה אתה אומר שרק באמירה לנוכרי החמירו? מה זה רק באמירה לנוכרי? בכל איסור דרבנן החמירו. הסימן שלא החמירו בכל איסור דרבנן, רק באיסור של אמירה לנוכרי. אז עוד פעם אני אקרא את התוספתא, תראו. דלא באינן בכדי שיעשו, במלאכה הנעשית על ידי יקום. כבר דיוק. למה במלאכה הנעשית על ידי יקום? תגיד, בכל מלאכה, דרבנן. בשביל ישראל, משום דקל בעיניו. אז אתה רואה שזה רק דין באמירה לנוכרי, אבל זה לא דין באיסור דרבנן. באיסור דרבנן לא צריך בכדי שיעשה. טוב, זה הטאז. עכשיו ניקח את המגן אברהם, סדר הוא ככה, שלומדים קודם טאז ואחר כך את המגן אברהם. וזה הפרימגודים מדייק. הפרימגודים מדייק מהטאז הזה, שבכל איסור דרבנן לא צריך בכדי שיעשה. עכשיו, אני כבר לא רציתי פה להאריך, אבל הרש"י בחולין, כשהוא מסביר את רבי יהודה ורב מאיר, שמותר במוצאי שבת, אז הוא אומר, במוצאי שבת, בכדי שיעשה, שלא יהנה ממלכת עבירה. בבבא קמא, רש"י אומר כמו השולחן ערוך, מותר במוצאי שבת מיד. אז זה הפשט, שאלה מה הייתה הגזרה? האם הגזרה הייתה, כי זה רק גזרה, שלא יהנה בשבת מדבר הנעשה באיסור, או שלא יהנה, אפילו באמצע השבוע, מאיסור שנעשה בשבת. אבל כל פנים, השולחן ערוך הקל בזה. עכשיו, ניקח את המגן אברהם, את המגן אברהם, אומר המגן אברהם, מגן אברהם
מצטער. רוצה להגיד לגוד עם הרוח. אסור לו לעולם. יהודי בישל בשר, בישל בשר בסיר, בשבת, במזיד. מה דין הבשר לגבי אותו יהודי? אסור לעולם. לגבי כל עמך ישראל, מותר למוצאי שבת. אם הוא עשה את זה במזיד, אז מה הבעיה איתו? מה? אם הוא עשה את זה במסית, אז ממילא האיסור לא יעניין אותו. לא, אחר כך הוא עשה תשובה. אה? אחר כך הוא עשה תשובה. אה, עשה תשובה, יפה. אחר, הוא צודק. מה כתוב, מה הדין של המזיד? הרי בין כל לא יעניין אותו. אז נאמר שאחר כך הוא עשה תשובה. הם עשה תשובה, יפה. אז עכשיו תראו. אז הוא בישל בסיר, אסרת לו את התבשיל כל השבוע. ביום חמישי הוא בישל בסיר הזה עוד משהו. מה דין התבשיל שהתבשל בסיר? אז אומר המגן אברהם, אחרי שכלפיו קבעת שהתבשיל שהוא בישל בשבת אסור לעולם, אז הגדרה הזו נקראת גדרה שבישלו באיסור. אז גדרה שבישלו באיסור צריכה עגלה, אז לא יכול להשתמש בכלי בלי עגלה. אז אומר המגן אברהם, משמע ברשב"א תגדיר האסורה גם כן. זאת אומרת, רק לא. הגדרה אסורה. לאחרים שהתבשיל מותר במוצאי שבת, אז הגדרה מותרת. אבל לא עצמו שהתבשיל אסור לעולם, אז גם הגדרה אסורה, הוא יצטרך להגיל את הגדרה. וככה גם באיסורי הנאה, זאת אומרת, אם הוא נדר עליו שאסור לו ליהנות מדבר מסוים. כן, בטח. זה גם כן עכשיו, אני צריך להגיד את הכלי אחר. עכשיו, לפני שנלך הלאה, אני רק אקרא לכם, אפשר לראות את הכל. כל השולחן ערוך בנוי על שהלכה כרב יהודה. כן. אז בעצם, זה בנוי על שני דברים, שאלה מה הגרסה הנכונה. יש גמרא, יש שם שני גרסאות, רב מאיר ורב יהודה, הלכה כרב יהודה. אז הגמרא פסקה כרב יהודה. יש שם גרסה שרב מאיר ורב יהודה, הדת נוטה לרב יהודה. אבל זה לא אומר שחייב להיות שהלכה כרב יהודה. עכשיו, יש לנו עוד דבר, הסתם משנה בחולין שראיתי, הסתם משנה בחולין, היא גם הולכת כמו רב יהודה, והלכה כסתם משנה. אז אני קורא לכם את הגאון, מי הוא הגאון? המבה של בשבס פסק כרב יהודה ולא כרב מאיר. עכשיו, למה? משום דסתם הדחולין כבתי. סתם המשנה של חולין שהשנתה השוחט בשבת לשוחט ביום הכיפורים, אז היא נראית כמוהו. אבל התוספות וסיעתם פסקו כרב מאיר. וראייתם ברורה מאוד. הראייה שהלכה כרב מאיר ברורה מאוד. ומה שכתבו דסתם כחולין כרב יהודה, אומר הגאון, זה לא אכפת לי. כשם שיש סתם משנה בחולין כרב יהודה, אז יש לו סתם משנה במסכת תרומות כרב מי. דסתמה דפרק ב' דתרומות כרב מי. כן. עכשיו, לא קורא לכם את כל הגאון, אבל כל מהלך הגאון זה ביור הגרא ארוך, שהלכה כרב מאיר. ואריכות שלמה, אבל הוא מביא עוד משהו יפה.
והעומר רב חנן, תשמעו מה שאני קורא לכם, והעומר רב חנן, בר עמי, כי מוירל הוא רב לתלמידי, כשרב היה מלמד את תלמידה, שהיו תלמידי חכמים, את המחלוקת הזו של רב מאיר ורב יהודה, מוירל הוא כרב מאיר. אז הנה מפורש, רב היה אומר להם שהלכה כרב מאיר, שבשוגג מותר ובמזיד מותר במוצאי שבת. כי דריש בפירקה, שהיה דורש לפני הציבור, שיש המרצים, דריש כרב יהודה משום עמי הארץ. כך כתוב לי. בא הגאון, שוב אני לא רוצה להאריך, אבל זה מאוד מעניין. נו, אז מה אתה רוצה? בוא ניקח את הגמרא הזו. אז הלכה כרב מאיר. אבל רב בעצמו אמר שברבים צריך לדרוש כרב יהודה, מפני שיש עמי הארצות ואי אפשר להקל להם כרב מאיר. אז מביא הגאון, תוספות ועוד ראשונים בביצה, שם גם כתוב ככה, שיש דברים שמותר ולא לומר בפני עמי הארצות. אומרים כמה ראשונים בתוספות, היום בזמננו אין את עמי הארצות של הגמרא. אז כשאומרת הגמרא, בפירקה תיזהר מפני עמי הארצות, זה עמי הארצות שהיו בימיהם. בימינו אין את עמי הארצות האלה. כך אומר תוספות. אז יוצא כך, אתה לא יכול לבוא ולומר בזה שבפירקה הוא לא דריש. בזמנם שהיו עמי הארצות גמורים, אז הוא החמיר כמו שלגבי קבועה ביום טוב. זה הגמרא בביצות. אז ממילא זה לא ראיה. והגאון מעריך ומעריך ואומר שהלכה כרב מאיר. אחר כך, זה עוד רבה ביור הלכה, בסוף הוא אומר עוד חידוש יותר גדול, שאפילו רב יהודה מודה לרב מאיר שבשוגג יאכל בו ביום. כל מה שרב יהודה מחלק על רב מאיר זה במזיד. אז יוצא כך, המבשל בשבס בשוגג, אם ניקח את דעת הגאון, אז לכולם זה מותר במוצאי שבת. אף אחד לא נחלק על זה. וכל המחלוקת שלהם זה רק על מזיד. טוב, אבל אנחנו ראינו קצת פה את המחלוקות בקשר למעשה שבת. עכשיו נראה עוד מגן אברהם. בא מגן אברהם עכשיו עומד על ההלכה הזו שאמרת שבמוצאי שבת מותר, אז קשה לו, כמו שהזכרנו, למה לא צריך בכלי שיעשה? דווקא באקום, הוא מגיע למרב... מה? הרב ביקש גם את בבא קמא. בוא נראה כמו יותר טוב את המגן אברהם הזה, שלא מתי הוא בא. הוא הגיע ברבע לתשע. הוא ביקש למסור לרב אם הרב יכול להוסיף מן הקודש. כן, בסדר. אז אתה יודע מה? את המגן אברהם השני נראה בשבוע הבא. בוא נראה את חולין ובבא קמא. עכשיו אני אראה לכם את הסתירה ברש"י בין חולין לבין בבא קמא. אומר רש"י כך, המבשל בשבס דאיקה איסורה לא יאכל בו ביום עד שיחשך ובכדי שיעשה. אז מה אומר רש"י? לא כמו השולחן ערוך, לא מספיק עד שתחשך אלא צריך גם זמן בכדי שיעשה.
והוא הדין לאחר ואסור למחלת בו ביום. דתמה דלומנים טענה מאיסור. הטעם הוא לא שמעשה שבת בשבת אסור, אלא שלא ייהנה ממעשה שבת. אז אם הוא לא ייהנה ממעשה שבת, אז צריך להיות בכדי שיעשה. אז תביא רגע בבא קמא, אז תראה, ששם זה בדיוק אחרת. אז הוא הראה שהוא בכדי שיעשו לו מית אליה נועמיני. רבי יהודה אומר, בשוגג יחל במוצאי שבת ולא משבת, כן. ובאינן בכדי שיעשו, דלא נמתה הנועם האוויר, שלא יגיע לו הנועם האוויר. אז רש"י חוזר כמה פעמים, שכל מה שיתרנו במוצאי שבת, זה בכדי שיעשה שלא יגיע לו אוויר. ובבא קמא רש"י כבר אומר אחרת. בשויגג יאחל, זה רב מאיר, המבא של בשבת בשויגג יאחל, אפילו הוא עצמו, אפילו בו ביום. במזיד לא יאחל בו ביום, והוא הדין לאחר. ואת הדתן הרי שבדידי, תננה מסף סייפה בדידי. ואחי בא אלה לפירוש שבכל שוחתי. רב יהודה אומר בשוגג יאחל הוא בעצמו למוצאי שבת, ובו ביום לא הוא ולא אחרים. אז כל הסוגיה בבבא קמא, יאחל ולא יאחל, הזכיר רש"י בו ביום. אז כל הנידון הוא רק על בו ביום. אבל במוצאי שבת מותר מיד, רש"י לא הזכיר בכדי שיעשה. אם אנחנו כבר עומדים, מה יהיה? אני חושב שצריך לברר באחרונים. אחד קיבל עליו שבת מבעוד יום, אפשר לקבל שבת מבעוד יום, ובמזיד הוא בישל. מה הדין התפשי? אז למה אני אומר? אם התוספת זה רק דרבנן, גם לא הרווחנו כלום באיסור דרבנן, גם אסור. אבל אולי אפשר לומר, אני צריך לבדוק, הרי כל הדברים האלה פנויים על כנס. מה זה כנס? המבא של בשבת, הוא עבר על איסור לאו, לא תעשה כל מלאכה ביום השבת. איסור לאו שיש בו סקילה, יש בו קראת, באיסור הזה החמירו עליו. אבל קבלת שבת מבעוד יום, תוספת שבת, זה רק איסור עשה. אז היות שזה רק איסור עשה, אולי שם לא כל כך החמירו עליו שיחולו כל הדינים. כמו שלמשל יש אומרים, אם אחד קיבל שבת והשני לא, מותר לו להגיד לשני תבשל לי. איי, מה זה גרם מאמירה לנוכרי? אמירה לנוכרי אסור איפה שיש איסור שבת, אבל איפה שהאיסור הוא אישי בשבילך, אין כאן האמירה לנוכרי. עכשיו, יש פה רואים חילוק, ושבוע הבא נדבר עליו יותר. אתה במבשל בשבת כונס, ועשית חילוק בין מזיד לבין שוגג, ועשית חילוק בין המבשל לבין אחרים. ביורה דעה, יש הלכה דומה, אבל שם כבר חילוק אחרת. ואם אני הייתי משווה שם לפה, תראו איזה השלכה תהיה לזה. איסור שנפל לתוך היתר, מתבטל. מה המחיר במעטות? אבל אין מבטלים איסור לכתחילה. אם הוא לקח איסור ועירב אותו ברוב היתר, אז כל התערובת אסורה. אין מבטלים איסור לכתחילה. אבל למי היא אסורה? לא עצמו, אבל לכל העולם היא מותרת, לכל העולם לתערובת של איסור ויתר. הוסיף שם השולחן ערוך, ולמי שנתבטל עבור.
אם הוא ביטל את זה עבור פלוני, גם לא עשה. אם תאמר פה שהמברש של בשבת, אז כל מה שחל עליו, חל גם על מישהו בישל עבורו, אז השתנו הלכות מאוד. אם הוא בישל בשבת עבור הציבור, אז גם לציבור יהיה אסור. זה לא מסתבר, לא כתוב, כתוב רק, רק לא. עכשיו יותר, קר בית חרושת שעבד בשבת, רוצים להכשיר אותו. אם צריך להגיל את הכלים, איסורים אחרים לא היו שם. אז אם האיסור רק למבשל, לא נורא אם לא תגיד. אבל אם האיסור לכל מי שנתבשל עבורו, הם הרי בישלו לכל העולם, אז מה תצטרך להגיל את כל המקומות? טוב, אבל על כל פנים, אלו ראשי פרקים שראינו בדין המבשל בשבת, באיסור התוצרת, לכל הדעות, התפשיל שהוא אסור זה רק מדרבנן, מהתורה הוא לא אסור, התורה אסרה את מעשה הבישול, אבל לא אסרה את התוצאה, אלו שני דברים נפרדים, וראינו גם את ההלכה הזו, השוחט בשבת ויום טוב, שחיטתו כשרה, אף על פי שמחייב בנפשו. ואנחנו הסברנו, מפני שהוא נפסל רגע אחרי השחיטה. אז אותו דבר אתה רואה ביורה דעה, בגט לפעמים. תסתכל על התאריך, כתוב תאריך, כתוב שעה, וחתומים שני עדים. עדים פסולים פוסלים את הגט. לפי התאריך והשעה זה יום הכיפורים. גם לא תוכל בוודאות לפסול את העדים. אז הם חתמו ביום הכיפורים בשבת. אז מכאן ולאבא הם נפסלים. את הגט השני תפסול אותו. אבל הגט הראשון שהם חתמו עליו, לא תפסול אותו. והרי כשיש לך ספק על אדם שהוא חטא, אם מהיום הוא חטא או מאתמול, אז תמיד מעמידים אותו בחזקת קשות. אם היום הוא חטא. טוב. בשבוע הבא נמשיך את המגן אברהם השני.